אלמגרין ודרקסט הם צמד אומנים שעובדים יחד מאז 1995. מיכאל אלמגרין נולד בדנמרק, אינגר דרקסט נולד בנורווגיה. הם נפגשו בקופנהגן והפכו להיות זוג בחיים ובאומנות. ב-1997 עברו לברלין, ומאז הם חיים שם ויוצרים יחד תחת שם המותג המשותף אלמגרין ודרקסט, גם הרבה אחרי שהם נפרדו כבני זוג. שניהם לא למדו אומנות, אלא באו מתחומים אחרים, משיקים. אלמגרין כתב שירה, דרקסט למד תיאטרון, ובתחילת דרכם הם פעלו בייחוד כאומני פרפורמנס, מיצג. היום הם נחשבים לאחד מצמדי האומנים המפורסמים בעולם. האומנות שלהם מושגית, ובה בעת פופית, ומכילה היבטים ביוגרפיים, ואופן הפעולה שלהם שואל במובנים רבים מאפיינים של מלאכת אוצרות. העבודות שלהם נעות בין מיצבי ענק להתערבויות מפתיעות בתוך מוזיאונים. הן שנונות ומכילות לא פעם מעין בדיחה ויזואלית. לכאורה חיקוי של המציאות, אבל עם טוויסט שעושה את כל ההבדל, ומאיר היבטים כלכליים וחברתיים. בין העבודות המפורסמות שלהם אפשר להזכיר את פראדה מרפה, שזאת חנות קטנה של פראדה, שהם הקימו ב-2006 בשולי כביש נידק במדבר בטקסס, או מותו של אספן, עבודה שהייתה חלק מתערוכה שהם עצרו בביאנלה בוונציה ב-2009. גופתו של אספן צפה בבריכה בחזית הביתן הנורדי. נעלי פראדה שלו היו מונחות על שפת הבריכה. ב-2014 הם יצרו את העתיד, עבודה שהוצגה באוסלו, אחר כך בקופנהגן, ואחר כך במוזיאון תל אביב לאומנות במסגרת תערוכתם מבנים חסרי כוח. העתיד. היש מילה מתבקשת ממנה עם פרוס שנה חדשה? כשמתבוננים בעתיד של אלמגרין ודרקסט, אופטימיות היא לאו דווקא הדבר הראשון שעולה על הדעת. אי ודאות, מלנכוליה, ציפייה ותחושה של פגיעות יהיו אולי דברים שיקדימו את האופטימיות הזהירה שאולי בכל זאת נצליח לחלץ מתוך העבודה בהמשך במבט שני ושלישי. עם זאת, העתיד נח מעל העבודה, פרוס מעליה, כמו שעתיד מצטייר לנו מדי שנה חדשה. הבטחה לא מפורשת, הכל אפשרי והכל יכול לקרות. העבודה מורכבת ממבנה מתכת דמוי מדרגות חירום, מהסוג שנפוץ בצידם האחורי של בתי מגורים בערים אמריקאיות. על המדרגות יושב נער בג'ינס ובברדס, רגליו משתלשלות באוויר, נעולות בנעלי ספורט. אפשר לדמיין את הנער על מדרגות החירום כחלק מסצנה של אחד מאין ספור סרטים שראינו, כשמדרגות חירום כאלה ניו יורקיות מהוות תפאורה להתרחשות כלשהי. בניגוד גמור להתניה שיוצרת הכותרת העתיד, עיניים מופנות למעלה, קדימה, הנער של אלמגרין ודרקסט מביט למטה, הוא מהורהר ומכונס בעצמו, פגיע ונוגע ללב, ומבוהל וסקרן. אלה הם אנחנו, הצופים, שמזהים את הפאתוס של המילה שנחה מעליו. הספקנות היא שלנו, מטעמנו. אלה אנחנו שראינו יותר מדי עולם, ראינו יותר מדי סרטים. אנחנו מתבוננים בנער, מקווים שהכל יהיה בסדר, אבל חוששים לו, חוששים לעתידו, לעתיד. כשכותרת כמו העתיד מונחת מעל יצירת אומנות, היא סופגת לתוכה באופן בלתי נמנע גם את הזיכרון של הפוטוריזם, תנועה אומנותית שהגיחה באיטליה ב-1909. חבריה האמינו בבשורה שטומן העתיד הטכנולוגי. הם העריצו את המכונה, דגלו בערכים של קדמה, דינמיות ושינוי, והיו נכונים למחוק את העבר. עתיד המאה ה-20 שהצטייר כל כך מבטיח הלך והשתבש. כשמסתכלים היום במבט לאחור ביצירות פוטוריסטיות, הן נראות נאיביות, שלא לומר גם מסוכנות, כי אנחנו הרי כבר יודעים מה קרה בהמשך. העתיד שלהם הוא העבר שלנו, או ההווה. העתיד של 2014, שנת יצירתה של העבודה של אלמגרין ודרקסט, גם הוא, לפחות בחלקו, ההווה שלנו היום.
ב-2016 אלמגרין ודרקסט הציגו במוזיאון תל אביב לאומנות את התערוכה מבנים חסרי כוח, ובמסגרתה הוצג העתיד. אלא שהעתיד הוצג כך שניתן היה לראות את העבודה רק באופן חלקי. העתק של חומת ברלין בגובה 3.60 מטר, עשוי בטון, והסתיר את חלקן התחתון של מדרגות החירום. במילים אחרות, הסתיר חלק מהעתיד. הנער היה תלוי מאחורי המדרגות, בלתי נגיש לקהל, לא ניתן היה להתקרב אליו ולא ניתן היה לראות על מה הוא מסתכל. ההתבוננות בעתיד הייתה חוויה של אכזבה, תסכול, התבוננות שלא באה על סיפוקה. בעצם כמתבקש, מה אנחנו יודעים? מה ילד יום? חומת ברלין שהסתירה את העתיד הייתה קיר בטון מונומנטלי, העתק מדויק של קטע מחומת ברלין. אלמגרין ודרקסט קראו לה For as long as it lasts, כל עוד זה נמשך. דרך כל עוד זה נמשך, אלמגרין ודרקסט שלחו מסר מברלין דרך תל אביב לחומות באשר הן. גם כשהיא עשויה מבטון ונראית מאיימת, חומה לא נועדה לשרוד לנצח, זמנה קצוב. העתיד היה שמו של רבעון גרמני שיצא לאור בארץ בעברית משנות ה-50 של המאה הקודמת עד תחילת שנות ה-90. כתב העת יצא מטעם הממשלה הגרמנית, ומטרתו הייתה מוטמעת בעצם שמו. הבה נסתכל קדימה אל העתיד ולא על העבר. באמנות הישראלית, כתב העת הגרמני-עברי הונצח בעבודותיו של רפי לביא. בחושיו המדויקים לויזואליות ולמילים, רפי לביא ידע לקרוע דפים מהעתיד ולשתול אותם בעבודותיו. דפים דו-ממדיים ושטוחים, אבל לעולם גם טעונים וסמליים, רבועים בנתחים שלמים של תרבות גרמנית, וכמובן בכל ההיסטוריה המורכבת של גרמניה וישראל. בעבודה ללא כותרת מ-1983, רפי לביא הדביק על לוח דיקט 3 ניירות. שער גיליון של כתב העת העתיד, שעליו מתנוסס דיוקנו המצויר של גתה, כרזה של תערוכה בגלריה הקיבוץ, וצילום של יישוב מדברי עם גמלים. האלכסון החד שבו מודבקים 3 גיליונות הנייר, הוא כשלעצמו ציטוט של אלכסונים פוטוריסטיים מלאי עזוז, שגם מזכיר את האלכסון של מדרגות החירום של העתיד, עליהם יושב הנער של אלמגרין ודרקסט. אלכסון היא צורה חדה שיש בתנועה, ולכן גם אומנים וגם פוליטיקאים יודעים לגייס את האלכסון להעביר דרכו מסרים. ורפי לביא עושה בו שימוש אירוני, כשהוא מייצר את האלכסון מפרגמנטים של זמנים שונים. גתה, שמת ב-1832, מתחת למילה העתיד, פנים חדשות בקיבוץ ובעיר, ויישוב שנראה כמעט מקראי. כתב העת העתיד, כאמור, כבר מזמן אינו פועל. גלריה הקיבוץ גם היא כבר נסגרה, למרבה הצער, ואת זה אנחנו יודעים עכשיו, במבט לאחור, מה שהופך את תפיסת העתיד למתעתעת במיוחד. בהתחשב בהפתעות שטמנה בחובה 2020, עצם המחשבה על העתיד מצטיירת עכשיו כמו סימן שאלה אחד גדול. כשהעתיד של אלמגרין ודרקסט יוצב השנה שוב במוזיאון, בתחילת תשפ"א, הפעם כעבודה בפני עצמה, ללא ההסתרה של חומת ברלין, יראו אותו לראשונה במלואו צופים שידעו את 2020. את מה שאנחנו יודעים היום, איש לא יכול היה לנחש או לדמיין בראש השנה שעברה. יותר מבעבר אנחנו יכולים להזדהות עם הנער המשפיל מבט למטה, ממרומי מדרגות החירום. כי להישיר מבט אל העתיד, לא כל שכן להביט בו בראש מורם, מצטיירים היום כיהירות חסרת אחריות. מוטב לשבת על מדרגות אחוריות, ממרחק בטוח, ולחכות. העתיד יגיע, זה הדבר הוודאי היחיד. שנה טובה.